This is a פיקו מצות, נוסף של רפיקו לולי, הוא הלך למקווה, הכניס את הכסף ככה, שילם עבור הטבילה במקווה, אז גבעת, הלך למקווה, נו, ואז מה עושים? ישר אחרי פורים, חוזרים לירושלים, מכניסים את כל מורדים את כל הבגדים, נכנסים מקלחת, כשמק המקלחת, חם, טוב, זה סבון. פיקו מצה, I'm in a big of a pickle, הבורק, יש בו מים, רק קצת על הרגליים, אולי נעשה קצת לחיים, זה קצת עם הבורק עם המים, אבל עדיין, מה הדין? אז הלכנו והגיע לפינוק המקווה או לא, מה עם הכסף ששילמתי עבור מה עושים? אז אמרתי אולי נטבול במקווה כלים, אבל לא ידעתי מה לעשות, מה יש בסוף, תגידו לי מה לעשות, מה אני אעשה את זה?